חי כאן, תמיד הכל מסתדר. שומע? יופי. גדי, באמת, אין לי שאלה ספציפית, רק עשה לי טובה, תנסה לעזור לי להבין באיזו תקופה אנחנו חיים, אם אנחנו מצרפים את ליברמן ואת את לפיד שסוגרים את חביב ולא העבירו חוק לא לבוא לישיבות הקבינט, ויושבת ראש קואליציה שכנראה בודה סיפור. בבקשה, גדי. כן, זה ממש, אני מרגיש שאנחנו חיים ברומן דיסטופי של ג'ורג' אורוול. ואני כל הזמן אומר ששלושת רבעי מהסיפור בעיניי זה העיתונות. העיתונות פשוט יוצרת בצורה סיסטמטית מצג שווא לגבי כמעט כל דבר. אז עכשיו ההפגנה של הימין היא הסתה. זאת אומרת, בעצם מבקשים לחסום את זכות המחאה. אני לא יודע אם אתה נתקלת בדבר הזה, ודאי כן. לפני כשבועיים, זהבה גלאון כתבה מאמר מטורף משנאה וזעם ממש, שקורא לימין בהמות גזעניות וחכו, ואנחנו נטפל בכם כמו שטיפלנו בפשיסטים, וממש, אם היה איזשהו דבר שנשמע מסית בשיח הציבורי, זה הדבר, וכל ביקורת מימין קוראים להסתה. ומנסים לסתום את הפר. גדי, כנראה שלא היית בארץ, אבל לפני יומיים שלושה את ההפגנה הזו, הבאמת מפוארת, מכובדת, כינה אמנון אברמוביץ' בחדשות 12, הפגנה של נחותים, הפגנה נחותה. עכשיו תראה את הדבר המגוחך הזה. זהבה גלאון מנבלת את פיה כאחרונת הגרנים, וכל דבר שהימין עושה, הם יקראו לו בהמות, זאת אומרת, כי אתה מתפתה להגיד, הפוסל במומו, אתם מתנהגים בפראות של ברברים, אבל כל ההתנסות הזאת של השמאל, היא עניין משונה באופן מהותי, מפני שבגדול, תראה, אני בא מהשמאל, כפי שאתה יודע, ואנחנו טעינו, אז ההתנסות על כמה אתם מורמים מרם וחכמים, אולי אתם צריכים ללמוד איזה שיעור בצניעות, כי טעיתם, וכל מי שקראתם להם צ'חצ'חים בעצם צדקו, כי הם היו יותר חכמים מכם. אז עכשיו אנחנו גם הרבה יותר ממלכתיים. אנחנו לא מתפרעים כמו אולפני ההבל והתעמולה. אבל האנשים האלה אין להם בעיה ש... אתה יודע, כי כשהם אומרים האמסלמים, תראה, בסוף אני מכיר את זה, כי אני שומע את זה לצערי. והרגבים, והאמסלמים, האמסלמים, הם הצביעו ליאיר לפיד בגלל האמסלמים. לאמסלם, באופן ספציפי, יש תואר אקדמי, אולי שניים. שני תארים אקדמיים. ויאיר לפיד לא גמר את התיכון. עוד לא עשה את הבגרות בחיבור. דברי הבורות שהוא פולט מפיו, והיחס שלו בכלל למילים ולערכים שהוא לובש ופושט אותם כאילו היו זוג תחתונים שאפשר לפטר ממנו אחרי יום. את הדבר ליאיר לפיד אתם מצביעים בשם זה שאתם מתנסים על דודי אמסלם? תראה, זה פשוט, אתה בא לך להגיד לאנשים, תסתכלו רגע במראה, אתם חסרי מודעות עצמית ובצורה קיצונית. אמור לי בבקשה, גדי, יש לך איזה שם, תראה, אנחנו כולנו מטיפים בשער, וכולנו מזהירים, וכולנו מביאים סרטונים וציטוטים, שמע, אני לא יודע, אני מעריך שאין לך זמן לעקוב אחרי תגובות של אנשי ימין, אני בתוקף העבודה הזו, עוקב, תשמע, כולם אומרים בסדר. אז גדי טאוב הוא באמת פילוסוף מסוגה עילית, אבל מה עושים? איך מתמודדים, איך מנסים ליישר כאן את הדברים? אומרים אמת בצורה עקבית. תראה, המערך ההונאה המכונה עיתונות פה, הדבר, השקר הגדול שהוביל לכל הפגנות הזעם ולכל השוח המרמה והפרת אמונים פה, יש משפט ככל שהוא מתקדם נחשפת העובדה שהוא פשוט בנוי על קרעי תרנגולת. ואם כך, עשו פה בעצם ניסיון הפיכה על ידי שימוש בחוק הפלילי כדי להפיל ראש ממשלה. ובמקום לדבר על זה, העיתונות מדווחת באופן סלקטיבי על המשפט הזה כדי שהציבור ימשיך לחשוב כאילו יש כאן דבר מה.
שבאמת ראוי היה בגינו לנסות לירט ראש ממשלה. אז התפקיד שלנו, אתה עושה את התפקיד הזה נאמנה, אנחנו משתדלים בערוצים אחרים להגיד את האמת. עכשיו, כל פעם שאנחנו אומרים את האמת, אומרים עלינו שאנחנו מבונים, שאנחנו לא יודעים, שאנחנו מסיתים, שאנחנו משקרים, שאנחנו מעריצים מנהיג. הדבר הזה הוא אחד המגוחכים ביותר, כי אני יודע את זה מחברים שלי, שאומרים לי, אתה יודע, בשיא הכנות, אנשים שמכירים אותי יודעים כמה אני פוליטי. אומרים לי, תשמע, לנו יש עמדות, לכם יש רק הערצה למנהיג. הדבר הזה כאילו המצביעים של הליכוד לא מצביעים למדיניות, כאילו להם יש רק שיר ביבי מלך ישראל. אז התפקיד שלנו הוא לומר את האמת, ולהמשיך לומר אותה נוכח מסך השקרים, ולהמשיך לנמק את עצמנו, ואורך רוח, אתה יודע, זאת עצה שאני נותן לאחרים, ואני לא טוב. אבל זה קשה, אבל זה קשה. אני נכנס לתגרות טוויטר חדשות לבקרים. נכון, אבל עזוב, אתה די מנצח בכולם, עזוב את זה. אבל מה עושים מול... שמע, אתה הרי מכיר אותי, ואני אני, אני כבר בעיתונות הזו 41 שנה, ומעולם לא חששתי, ומעולם... לא יודע, אני חי עכשיו בתקופה... לא שאני שוקל את מילותה, אני אומר את שלי, ואני תודה לאל, מעולם לא הייתי בבית משפט, ואף אחד לא טבע אותי, וגם מי שטבע אותי הפסיד. אבל אני חי בתקופה לא פשוטה, גם בעיקר בגלל התוכנית הזאת כאן ברדיו, אבל לא רק אני, קולגות נוספות כאן בתחנה המפוארת הזו, גדי. אני אומר לך את האמת, ככה אני מרגיש. ניסיונות ההשתקה הם אמיתיים, וההתנהגות הבולשוויקית של אנשים שבטוחים שהאמת בצד שלהם, ואגב בטוחים שאנחנו סכנה לדמוקרטיה, שלא לומר לנאורות ולעתיד האנושות, כי הם משכנעים את עצמם בדברים האלה, ולכן מאמינים שבאמת צריך להסתום לנו את הפה. אני חושב שהם חיים במובן מסוים בהזיה משל עצמם, כי רבים מהם, אני חושב צריך להסתכל על העיתונות הזאת, כי יש מהנדסי התודעה, הארכיטקטים של השקר, ויש את ריבוע הפטפטנים שחוזרים עליו ואפילו מאמינים בו. ומאמינים שכל מה שאנחנו אומרים שמבקר את הממשלה זה הסתה. אתמול או שלשום מישהו אמר לי בטוויטר שלהגיד שהממשלה מסוכנת לישראל זה הסתה. אוי. מה זאת אומרת? אם אתה חושב שהממשלה עושה דבר לא נכון, הרי היא מסוכנת לישראל, תפקידך להזהיר. הרי זה הדבר המינימלי שאומרים הממשלה. אבל גדי, כל תקופת נתניהו השלטים היו והסלוגן היה נתניהו מסוכן לישראל. זה המילה מסוכן לישראל. מה עם לולאות התליין שנפנפו מול הבית שלו? מה עם ההסתה המופרעת לרצח? ממש קריאות לנחסל אתכם. אני לא זוכר את הדברים המכוערים שם של... והגיליוטינה ומדעי הנאצים שהלבישו אותו. אבל זה לא נחשב הסתה, כי הם נאורים. אתה מבין שבעיני רוחם, כשהם אומרים את הדברים האלה עלינו, זאת אזהרה חשובה. כשאנחנו אומרים ביקורת מתונה עליהם, זאת הסתה חשוכה. אז תשמע, אנחנו, אני אגיד לך מה, אנחנו צריכים ללמוד להתנשא. אנחנו צריכים להיות, ללגלג על הטיפשות של דברים שלהם, כמו שהם מלגלגים עלינו. פשוט זה דבר שכדאי ללמוד מהסיבות. אבל אתה יודע, גדי, אתה נגעת בנקודה לפני 2-3 דקות, נקודה קריטית, בשיח הציבורי, לא כאילו מחר המדינה נופלת בידי האסלאם. נגעת בנקודה, תראה, ברגע שעדי ההגנה נחקרים על ידי, עדי התביעה נחקרים על ידי התביעה, הם מציפים אותנו באינפורמציות ובכותרות ובציוצים ובתגובות לציוצים. ברגע שהעדי התביעה נחקרים על ידי ההגנה, הם נעלמים ונעלמים. כאילו, אני לא זוכר את התקופה הזו כשאני הייתי פרח עיתונות ב-1979, או לאחר מכן, כשעבדתי בכל כלי התקשורת האפשריים, אנשים היו מתביישים לסלקציה שכזו. היום זה בונטון. ולכן אני אומר, הסיפור במידה רבה העיתונות, והנחישות שלה לשקר. אני מפנה את תשומת לבך למתי הדבר הזה התחיל. הוא התחיל ב-93, כן. עם אוסלו. כן.
והציטוט המפורסם מופיע בספר של חנן עמיור, הספר הנהדר, הסדנה להנדסת תודעה. נכון. נחום ברנע הגיע אליו, איש המודיעין לשעבר, יגאל קרמון, עם קלטות של נאומים של ערפאת, מתורגמות ב-94, כשערפאת הגיע, קלטות שבהן ערפאת קורא לג'יהאד. הוא אמר לו, תראה, זאת האמת. לא מה שאומרים לנו הפוליטיקאים. זאת האמת, זה מה שהוא עושה עכשיו ערפאת. ונחום ברנע אמר לו, אני לא אפרסם את זה. אמר לו יגאל קרמון, אבל זאת האמת. אמר לו, אין דבר כזה אמת. יש גרסאות, והגרסה שלך היא מסוכנת לשלום. אז זה העיתונות הפוסט-מודרנית. זה כן. הדבר שהתוצר האחרון שלו זה בסוף פוליטיקאי פוסט-מודרני כמו יאיר לפיד, כן. שיש לו רק אינטונציה. המילים שלו אין להם שום משמעות. הוא אומר את מה שנשמע טוב בהקשר, הוא יגיד מחר את הפוך, מפני שהוא לא מאמין שיש שום דבר שהוא יציב, חשוב, כוכב צפון, דבר שראוי להחזיק בו ולהילחם עליו גם מול התנגדות. כן. אז ההשחטה של העיתונות התחילה אז, ועכשיו הם עושים את זה לדעתי, מה שקראתי להם קברניטי או אדריכלי ההונאה, כן. עושים את זה באופן מודע, עושים את זה פשוט, הם מסתכלים על המשפט, והם ממיינים עבור הצופה והקורא, באופן סלקטיבי, אינפורמציה שהם יודעים שהיא מתאה. אחר כך הם יכולים לסמוך על הגליקמנים והברוך קריים והשופרות כן. האחרים של הפרקליטות, שיחזרו רק על מה שמשרת את הנרטיב השקרי שנתניהו הוא מושחת. ובאותו זמן, אנשים אחרים לא נחקרים. מישהו חקר את יאיר לפיד על מחיקת פגישות עם מוזס? מישהו חקר את אנשי חוק ישראל היום, ששורה ארוכה, שקיבלו פה סיקור אוהד ו... שהילד שקד כיכבה בחוק הזה. הילד שקד, אני לא רוצה להתחיל שוב עם העניין הזה, הילד שקד, אני אומר ככה, ההשערה שהיא הייתה שותפה פעילה בפוטש נגד נתניהו, אין לי עובדות שיכולות להפריך אותה. אני מודה שאין לי שום הוכחה, אבל היא עזרה לפרקליטות להתחזק, היא הגנה על הפרקליטות, כשנתניהו נאם נאום מדם ליבו ואמר שתופרים לו תיקים, היא הייתה עוד שרת המשפטים, היא קפצה ואמרה שהיא מגבה את הדרג המקצועי. אז האנשים האלה של חוק ישראל היום, ותשמע, הרי יאיר לפיד נהדר מהמליאה בהצבעה על חוק ישראל היום, וכך גם בנט וכך גם שקד. אבל יש עתיד, הצביעו לא כולם, אבל מספר ניכר מהם הצביעו בעד החוק. עכשיו יש עתיד, זה לא בדיוק מפלגה, זה דיקטטורה קטנה של אדם שכמו אבו מאזן מעריך לעצמו את הקדנציה באמצעות שינוי התקנון. לאורך תקופה, כל חייו, כן. אז אי אפשר לפסול את המחשבה שהוא היה בין המהנדסים של זה. שוב, זה דבר שאני לא יכול להוכיח, אבל המפלגה לא הצביעה. זה לא נראה לי שהם עשו את זה בניגוד לעמדתו, בכל אופן לא נראה שהוא מתנגד לזה וזה אופן מרק. גדי טאוב, אני מאוד מודה לך על השיחה הזו. תודה, אבי. בוקר טוב. בוקר טוב.